סקירת ספרות שעשיתי בנושא של היפנותרפיה רוחנית, שהוא בעצם נושא שמעניין אותי כבר כמה שנים, לימדה אותי שיש 3 תחומי עיסוק בתחום הזה של היפנוזה ורוחניות. תחום אחד הוא עיסוק במחקר של חוויות סף מוות, או מוות קליני, או מה שקוראים near death experiences, או חוויות חוץ גופיות, out of body experiences. הם מייצרים באמצעות היפנוזה את המצבים האלה ומנסים להבין מה קורה שם. תחום אחר, קצת יותר פופולרי, זה גלגולים קודמים, past life experiences. מחקר שגם הוא נעשה על ידי הפקת טרנס היפנוטי והכנסת הבן אדם קדימה אחורה בזמן, למצוא איזשהו גלגול רלוונטי למה שמציק לו, מעניין אותו כרגע בחיים. לפעמים גם כדי לבדוק מה קורה בין הגלגולים. הספר של מייקל ניוטון, נדמה לי, עוסק בתחום הזה, והוא כל הזמן מייצר מצבי מעבר כאלה. התחום השלישי, שהוא המעשי ביותר בכיוון הטיפולי ולא רק בכיוון המחקרי, הוא מתן פרשנות רוחנית, תוכן רוחני, שמוצע בהתאמה בדרך כלל עולמו הפנימי של המטופל, אבל במהלך טרנס היפנוטי. בהרצאה הזאת, מה שאני מבקש לעשות זה לספר סיפור מקרה, להדגים את כוחה של ההיפנוזה בתחום השלישי הזה. ולמעשה ההרצאה הזאת היא תיאור מקרה של ליווי של מנותח לפני, במהלך ואחרי ניתוח שנעשה בהרדמה חלקית, תוך שימוש בהיפנוזה. מטרת הליווי המקורית הייתה הורדת חרדה, הפחתת כאבים והאצת ההחלמה. אבל איפשהו במהלך העסק התפתח תוכן רוחני שמותאם לעולם תוכן של המטופל, והדבר הזה יצר שינוי הרבה יותר עוצמתי לתהליכים הפיזיולוגיים שהוא עבר, שקשורים לניתוח. כמו שאני מבין את זה, ההיפנוזה העצימה למעשה את כוחות הנפש והרוח שממילא קיימים באותו אדם מנותח, ואני רואה את זה כמו זכוכית מגדלת, זה לקחת משהו ולהגדיל אותו ולתת לו השפעה יותר גדולה. כמעט לפני שנה, באפריל 2010, החל בבית החולים בני ציון, לשעבר רוטשילד, לפעול שירות חדש במחלקה לכירורגיה כללית, רפואה משלימה. מסתובבים שם 4 אנשי מקצוע, 2 מרפואה סינית, 1 רפלקסולוגיה, ו1 דמיון מודרך והיפנוזה, שזה אני, והחלנו ללוות מנותחים לפני ניתוח ואחרי ניתוח. בחלק מהמקרים הליווי היה גם לתוך חדר הניתוח. המקרה שאני רוצה לתאר הוא המפגש הראשון שלי עם חדר הניתוח מבפנים, דבר שנדחה עקב החרדות שלי. כל הזמן הצלחתי להימנע מזה. חודשיים, התחלנו באפריל, חודשיים הסתובבתי בבית חולים, גם במרפאות חוץ, גם במחלקה הכירורגית, כחלק מהצוות. פגשתי כל מיני חולים לפני ניתוח ולימדתי אותם שיטות היפנוטיות להכין את עצמם לניתוח, להכין את עצמם להחלמה ממנו. פגשתי אותם אחרי הניתוח, ניסיתי לעזור להם בכאבם הפיזי, הנפשי. אבל מעולם לא נכנסתי לחדר ניתוח, ובאופן שיטתי הצלחתי להתחמק מזה לאורך חודשיים. משהו מבפנים אמר לי לא לגשת לזה, ופחדתי מהמפגש הזה של איך הוא ישפיע עליי. גם באותו יום שהמקרה הזה קרה, הלכתי לרשימת הניתוחים, מתוך ידיעה שביום הזה אין ניתוחים, ומה שקוראים נדפקתי, יש ניתוח. יש ניתוח שקוראים לו ניתוח שנט, שזה בעצם פתיחה פה של השקע וחיבור של עורק ווריד. העורק מכניס לחץ, הווריד מתנפח, ובעצם זה מהווה הכנה לאנשים שצריכים דיאליזה, כדי שיהיה יותר קל למצוא את המקום להיכנס ולעשות להם דיאליזה, מחלת כליות. אני עומד מול הלוח הזה, נטוע במקומי ודי נלחץ מהעובדה שיש ניתוח, והמנתח מופיע ובחדווה אומר שהוא ישמח לרח אותי בניתוח וכבר דוחק בי להיפגש עם המנותח. אם היו לי חששות עד לאותו רגע, אז החריפו לשם הדבריו שהוא אומר,
אולי תגלה איזשהו קושי ליצור איתו קשר, ואולי בעצם עדיף שתתחיל את ההתנסות שלך ממישהו אחר. אני עוד מנסה להבין מה הוא אומר לי ומתלבט איך להגיב. חם לי, מזיע, ואני הולך איתו אל הבחור המטופל, ופוגש איזשהו בחור שנקרא לו ריש, בחור, איש מבוגר, פוגש אותו בחדר האוכל של המחלקה, מנתח מכיר בינינו, יוצר את הקשר הראשוני, אומר לנו בהצלחה, והולך. עכשיו אני יושב איתו, ולידו אשתו, ואני מנסה להבין מי זה האיש הזה ומה זה האיש הזה, ולמה המנתח אמר לי שאולי לא כדאי, ואני מגלה בן אדם מבוגר, בן 78, די כבוי, כזה די דאוך. הוא כבד שמיעה, והוא כבד דיבור. ובעוד שעה הוא מתוכנן לעבור ניתוח ואני צריך לעשות עם זה משהו. וזה קצת בעיה, זאת אומרת, איך אתה עושה היפנוזה במילים למישהו שלא כל כך שומע. ניסיתי ליצור איתו איזשהו קשר, איזשהו מחווה, משהו, וזה היה לי נורא קשה. ברקע, אנחנו יושבים בחדר האוכל של המחלקה, ברקע מחלקה כירורגית פעילה, זה חולים קוראים לסגל, והסגל קורא לאחרים, וטלפונים צלצליים, ואורחים מחפשים את היקירים שלהם, והאחיות מחפשות את הרופאים. יש המולה נוראית, ובתוך זה אני אמור ליצור משהו, איזשהו קשר, איזשהו גשר, ואין לי מושג איך אני עושה את זה. הבחור עצמו, מול המאמצים שלי, פנים קפואות ואטומות, ואני לא רואה שום תגובה שאומרת לי, מצאת את הדלת. אז די ברור לי שאיזשהו טיפול היפנוטי סטנדרטי אני לא צריך לעשות פה. פניתי לעזרת בני המשפחה, והם הסבירו לי שבעצם מדובר באדם מאמין, שעסק בהיותו צעיר לפרנסתו בנגרות, כתוצאה מהרעש של המכונות נוצרה לו ירידה בשמיעה, ובשיחה עם המשפחה עלה שהוא כותב פיוטים. אז שאלתי אותו, יש לך איזה פיוט שיכול לעזור לך לעבור את הניתוח בהצלחה ובשלום? זו הפעם הראשונה שחל שינוי בפנים שלו, פניו, מבטו השתנה, והבאתי לו עט ונייר והוא החל לכתוב שיר שהוא חיבר בעבר, עכשיו הוא כותב אותו מהזיכרון. וזאת הכותרת. שיר שיעזור לי לעבור את הניתוח בשלום, בקלות.